ואז כאילו אתה בסופו של דבר נאחז כאילו יכול בכלום. נכון, עד כדי כך, שאפילו אם קורה לך את הדבר הכי גרוע בעולם, ואם אתה ממש זה, אתה מסתכלים ברגע, אולי לא, אל השתחררת. הלכת צעד אחד אחורה. אז אתה יכול להיות שם, אתה עדיין יכול להמשיך לפחד, אבל אתה מסתכל על זה מבחוץ. אני לא אומר שבסוף לא תפחד, בסוף אתה יכול לפחד, אבל שיהיה לך גם את הפרספקטיבה החיצונית. טוב, את הנושא הזה הבנו. רגע, נגיד עם הכאב, מה אני אשאל? אולי לא כואב לי, אבל אני מרגישה כאב. אולי יש לי לא רע. הנה, לדוגמה, תסתכלי, תראו, תראו, תסתכלו על משהו מעניין. תסתכלו על משהו מעניין. נגיד, בוא נדבר על הכאבים. נגיד עכשיו כואב לך. אוקיי. כואב לך? נגיד שכואב לך. עכשיו, מה הבעיה? שאת לא רוצה את זה, נכון? כן. עכשיו, זה שכואב לך, אנחנו יכולים לשנות? אולי כן, אולי לא. עכשיו, בוא נראה, אבל זה שאת רוצה, את יכולה לרצות, יכולה לא לרצות. מה אני רוצה את זה, כן? כן. אלוהים לדוגמה, רוצה שיחב לך, עובדה שוכל לך. יפה. עכשיו השאלה היא, זה למה את לא רוצה את הכאב? אם את תהיה כנה עם עצמך, ותשאלי את עצמך למה אני לא רוצה את הכאב, אם את תשאלי את זה באמת, זה לא יחב לך בסוף. אני אומר לך, מתחייב לך, כל כאב. זאת אומרת, כל תחושה, כל כאב, כל תחושה. כן. לא, כל רצון, זה נכון לכל רצון, זה נכון לגבי כל רצון. יש אני מבין. רגע, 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 שנייה, שנייה, שנייה. רגע, שנייה, שנייה. אבל אם נגיד לדוגמה, נגיד את יושי יעקוץ אותי, אני אלך ממנו, למה? כי אני לא רוצה לשאול עד הסוף למה אני לא רוצה שהוא יעקוץ אותי. אני מסביר אותם. אם את יושי יעקוץ אותי, אני אלך ממנו. נגיד, יש לי זה, אני אברח. כי אני לא רוצה שהוא יחב לי. אבל אני לא רוצה להיות באחדות. אני לא רוצה. אם אני רוצה, אני יודע איך לשים. אנחנו יודעים שזה אחד, זה לא בעיה. אני לא רוצה, אני רוצה להגיד שזה יחב לי וללכת. כי אני רוצה שאין נפרדות. ולכן אני לא שואל את עצמי, למה אתה לא רוצה שיתוש יעקוץ אותך באמת. כי אם אני אשאל את עצמי באמת למה אני לא רוצה שיתוש יעקוץ אותי, זה לי שיעקוץ אותי. לכן שיתוש שוקץ אותי, אני לא רוצה שהוא יעקוץ אותי, ואני מזדהה עם זה, זהו. מזדהה עם זה, מאמין שזה נכון, מאמין שזה נכון, לא מזדהה עם זה. כי בתוכי, אבל כי בתוכי אני יודע שזה אחד. כן, אתה יש לך מעלית, אתה יכול לעלות ולרדת, לעלות. אני לא יודע מי יכול, יכול להיות שזה קורה מעצמו, אני רק מסביר על העיקרון. שביום יום, שבפרקטיקה, ביום יום, אם כואב לך, יש לך בחירה. אתה יכול להגיד, אני רוצה שזה לא יכאב לי, ואז אתה בשנייה מנטרל את זה, אם אתה שואל את עצמך מספיק פעמים, למרות שזה לא מספיק פעמים, אם פעם אחת ישאל את עצמך למה אני לא רוצה את זה, זהו, פעם אחת רק, פעם כאילו באמת. זה מה, רגע, מה הבעיה? זהו, אם אתה באמת שואל את זה, כי אין בסוף אי אפשר להאחז במשהו, כי בסוף זה אחד. אבל אף על פי כן בצמצום, אתה יכול להגיד, לא, אני כן רוצה את זה, אני כן רוצה תובנה, אני כן רוצה הפרדה, למה? כי נגיד שהיא תתמודד עם כאב, דוגמה, ואז נעלה לה את הכאב, אז היא תצטרך עוד יותר להיכנס לאחד, נכון? אוקיי. ואז נעלה לה את הכאב, ותצטרך עוד יותר להיכנס לאחד. ואז נעלה לה את הכאב, איך נעלה לה אותו? עכשיו נעשה לה שזה יהיה כאב נפשי, לא כאב פיזי. רגע, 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 שנייה, שנייה, שנייה. נגיד שעכשיו יחב לה, תגיד למה אני לא רוצה שזה יחב לי? אין לי בעיה שיחב לי, כמו שהוא עשה במדיטציה. נעלה לו את הכאב עוד יותר, עד שהוא בסוף נשבר, לדוגמה. ומה הוא אומר? אם הייתי ממשיך לתרגל, ונמשיך לעלות את הכאב, מה בסוף יקרה כשהוא יגיע לסף כאב מסוים? הוא יאבד את ההכרה, נכון? אבל אנחנו רוצים להמשיך לעלות את הכאב בלי שהוא יוכל לאבד את ההכרה. מה אנחנו נעשה? אנחנו נגיד לצורך העניין שיהיה לה כאב נפשי. שעכשיו משם היא לא יכולה לאבד את ההכרה. אתה ממשיך עם הכאב הנפשי. עכשיו בוא נלך על כאב נפשי. יש לה כאב נפשי, איך היא תגיד למה אני לא רוצה את זה? יהיה, אוקיי, אין לי בעיה. נעלה את הרף, נעלה את הרף, נעלה את הרף. מה יש יותר מכאב נפשי? לא, בכאב הנפשי נעשה את זה יותר גדול. נעשה לה עוד יותר רף, שיהיה עוד יותר רע, עוד יותר רע. אז היא כל פעם מכדר, איך היא צריכה להתמודד עם הרע? על ידי שהיא אומרת, זה אחד. מעלים מטרה, זה אחד. אם היא תעשה את זה, יותר מדי רע, יותר מדי רע, היא תתאבד. מה קשור תתאבד? אם אתה מרגיש יותר מדי רע, הפתרון היחידי שלך, ואין לך שום מוצא, זה או לאבד את ההכרה או כאילו לתאבד. מה קשור? לאבד את ההכרה רגע. קודם כל, לאבד את ההכרה זה משהו שקורה מעצמו אם אתה ברף פיזי של כאב. רגע, רגע, חברים. לאבד את ההכרה זה משהו שקורה לך ברמה הפיזית אם אתה עולה רף כאב מסוים בגוף. עכשיו, להתאבד זה רק אם אתה חושב שיותר טוב אם תמות. זה לא קשור. גם עכשיו, בלי שיהיה לך מספיק רע. גם אם אין לך מספיק רע, אם אתה חושב ששם יותר טוב, עכשיו אתה הולך לקפוץ.
המחבלים המתאבדים, הוא אומר שם יש לי 70 בתולות, בוא נתפוץ לשם. אתה לא צריך שיהיה לך מספיק רע פה. מספיק ששם אתה חושב יותר טוב. ואתה בכלל... אם אתה בטוח ששם יותר טוב... לא, אני לא רוצה להרגיש את הכל. לא, רגע. אם אתה עובר את הסף של הרע הנפשי, שאתה לא מסוגל כבר, אתה לא מסוגל, אתה לא מסוגל לחשוב, אתה כל כך רע לך, הפתרון היחידי שנשאר לך, זה לשים סוף. אבל אתה לא, ואם אתה לא... אני אומר, אם אין לך ברירה, רגע, רגע. אם לא עוזר לך שום כדור, לא עוזר לך כמו למה שהם הולכים להתאבל. הוא חושב ששם יהיה לו יותר טוב, הוא רוצה להיפטר מהסבל. הוא הגיע כבר לניצוי. טוב, לא משנה. לא, זה כן, זה חשוב. לא, אני מדבר שזה עד הסוף. אבל הוא אומר, עד הסוף. לא עד הסוף, מהאחוז, ב-99% של הסבל, ואין לו שום פתרון, הוא לא יכול לעשות שום דבר חוץ מהנפסיק. נכון, כי הוא לא רוצה יותר בסבל, וזהו, נגמר. אין לו, אם אי אפשר. אבל הוא מדבר שהוא חושב שאחוז אחד יהיה לו טוב יותר שמה. כי הוא היה משוכנע שגם שם לא יהיה לו טוב. הוא רוצה להפסיק. רגע, רגע, תעצור, היא גם אמרה לך משהו נכון, אמרה לך, תקשיב. אם הוא היה מגיע לרף הכי גדול של הרע, הוא גם לא היה הולך להתאבד. נכון. גם שם יהיה רע. לא, אבל אני לא מסכים איתך למשהו אחר. להתאבד בן אדם מתאבד רק אם הוא חושב שהבעיה שלו תלויה בזה שהוא פה, בגוף הזה. אבל אם אתה מבין איכשהו, שאם אתה בגוף הזה או לא בגוף הזה, זאת אותו בעיה, או שאתה מבין שבכל מקרה אין לך בעיה, או שאתה מבין שבכל מקרה שני הם אותו דבר, אז אתה גם לא מתאבד. זה לא נכון. אם ממש רע לך, ואין לך שום פתרון, אז אתה סובל. זהו. כי על להתאבד זה רק אם אתה חושב שרע לך רק בגלל שאתה פה. ורק שהגוף קיים. כן, זה הכוונה שאתה פה, בגוף הזה. אבל אם אתה מבין שהבעיה היא בכלל בתוכך בתודעה, ובוא נגיד שאין חיים אחרי המוות, נגיד שאין. אז אם אין, אז מה קרה לתודעה שלך? הפכה להיות תודעה של מישהו אחר, לצורך העניין. אוקיי, יש, אתה בסוף תכף שתגלגל את זה, אתה, כאילו, כי האנרגיה שלך, מה נהיה איתה? התפצלה על כל השאר, אז עכשיו אתה סובל בתוך כל השאר. אבל למה, כאילו, מחשבות שלך זה גם כמו חומר, שזה... אני לא רוצה שלהיכנס לזה, אני הולך עוד פעם. בוא נגיד שעכשיו כואב לה, בגוף, היא אומרת זה אחד, לא אכפת לי. מישהו נגיד מגרד אותה, רע לה, אומרת, טוב, מה זה משנה על השאיר ירד? אין מה מגרד, עכשיו נעשה יותר חזק. רע לי. אבל בשלב הזה היא שאלת עצמה עד הסוף? תעצרי. תעצרי, אסביר, אתה הבנתי את השאלה, תעצור. עכשיו מישהו מגרד לה את היד, בסדר, לא נעים לה. היא לא מצליחה להיפטר, אומרת, טוב, לא משנה, שיהיה גרד. עכשיו מגרד יותר חזק, מעלה אלינו טרף של הרע. לא, אומרת, לא מצליחה להיפטר, אומרת, טוב, זה אחד, לא משנה, נפטרה ממנו. ושם היא יצרה. אמרה, זה אחד, עצרה, עכשיו נעשה עוד יותר חזק. תגיד, זה אחד, תיפטר, ובסוף מה יקרה? תאבד את ההכרה. נכון? כי בסוף הרף הכאב יהיה כל כך גדול, שהגוף לא מצליח להכיל את זה. אבל בוא עכשיו נעלה את הרף עוד יותר. בוא נניח שלא כואב לה הגוף, תגיד שכואב לה הנפש. ואז מישהו מציק לה, מקלל אותה, נגיד שמישהו מקלל אותה. אומרת, רע לי, רע לי, אומרת, טוב, לא משנה, אחד. אוקיי, הלאה. עכשיו הוא עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. איך היא אמורה להתמודד עם הרע לפי מה שהסברנו פה? היא שואל מי אמר, אולי זה לא, אולי זה, בסוף להגיע לאחד, נכון? אבל מה יקרה אם יהיה לה רע בגודל אינסופי? רגע, כדי להתמודד איתו מה היא תצטרך לעשות? להגיע לאחד אינסופי. נכון. אבל כדי להתמודד עם דיכאון, כדי להתמודד עם דיכאון אינסופי, אתה צריך להגיע לאחדות אינסופית, ובאחדות אינסופית אתה גם לא קיים. אם יש לך רע בגודל אינסופי, רע לך, מה זה רע בגודל אינסופי שתמיד רע לך? יש דבר כזה? לא. אתה תפקידך תמיד לשאול אם יש, ואני תפקידי להגיד אם יש. נכון? זה ככה זאת אומרת. אתה אומר, יש? אתה אומר, יש. עכשיו הבנתי למה, כי כשאתה אומר ללכת עם השכל עד הסוף בדבר אחד, זה פשוט מנכיס לו איזושהי פינה, ושאז לא יהיה לשום ברירה, ואתם נניח. עכשיו בוא נתקדם. אני אומר עוד פעם, אם בן אדם רע לו, הוא אומר זה אחד, ובדרך כלל בן אדם עוצר שם. אבל אם נעלה את הרע, נעלה את הרע, נעלה את הרע, הוא ילך לאחד יותר גדול, אחד יותר גדול, אחד יותר גדול, עד שהוא יגיע לאחד כל כך גדול, שכבר, שהוא גם הוא לא קיים. ולכן, אני בן אדם שיש לו אגו, ואני רוצה להיות קיים. למרות שכשאני אומר אני רוצה להיות קיים, יש בזה משהו לא הגיוני. כשאני אומר אני רוצה להיות קיים, פירושו שאני מסתכל על זה מהצד של לא קיים. מהצד שלי לא קיים, איך יכול להיות לי רצון להיות קיים? נכון, כן. זה השאלה שלך. אבל מהצד, לא, אבל מהצד שאני קיים, אז כאילו אני רוצה להיות קיים. הבנתי. למרות שבאמת, מה אכפת להיות קיים ולהיות קיים? אני שם בדימוי. אם אתה כבר קיים, אכפת, אז לא תהיה קיים, אה? לא, תהיה קיים. אבל מה שאני בא להגיד, אני רוצה להיות קיים. ולכן, אם יתוש בא להקוץ אותי, אני לא שואל את עצמי,
למה אתה לא רוצה שהוא יעקוץ אותך? כי אם אני אלך עם זה עד הסוף, אני לא יהיה קיים. אני יודע שיש מחיר לקיום. כשאתה קיים, חייב שיהיה לך פחדים ורצונות ותסכולים. זה המחיר. אם אתה אומר, אני רוצה להיפטר מכל הפחדים מלכון, אז אתה מנטר לך את הקיום לגמרי. אם אתה רוצה להיפטר מכל הפחדים, מכל הזה עד הסוף, אז אתה אמור להגיע לאחד המוחלט, אבל באחד המוחלט גם אתה לא קיים. ואם נתרעת את כל הפחדים לגמרי, למה שתרצה לחזור לנפרדות? אתה לא רוצה, את שואלת, אני רוצה להגיע לפחדים, אני רוצה להגיע לשוויון, אני לא רוצה לנטרל, אני רוצה כמו שנקרא באיזון תמידי. את שאלת שאלה. בוא נגיד שמישהו הגיע לאחדות, לקילף את הכל. אין דבר כזה הגיע לאחדות. הגיע לאחדות. נעלם, נעלם. אני רוצה להגיד משהו. כשאת אומרת, הגיע לאחדות, אם הוא חושב שזה אחד, לא, לא. אם הוא נעלם, לא חושב. אז איך פתאום הוא חזר? איך חזר, כן. זאת התשובה. מה התשובה לשאלה הזאת? איך נוצר העולם? נכון. זאת אותו שאלה. ואני הסברתי אלף פעם, שרק מי שהגיע לאחדות וחזר לפה, רק הוא יודע איך נוצר יש מאין. אוקיי, כי אתה אומר, לפעמים באחדות, מי שנעלם, אין לו מה לעשות שם, אין לו קיום, אין לו אינטראקציה עם העולם, אז הוא מעדיף לחזור לו. אני לא אמרתי את זה. אני אומר שמהצד שלנו פה, אנחנו אומרים שהוא היה באחדות שיאמם לו, אבל זה לא נכון, כי אם אתה רק באחדות... כן, אם אתה באחדות מוגדרת, ואתה קיים ואתה יודע שאתה באחדות, משעמם לך. יש מלא אנשים בחיים שהם אומרים, אני אגיד שכל דבר זה אחד, אני אגיד שכל דבר זה אחד, ובסוף זה משעמם אותם. כי הוא יודע שהוא באחד. אבל זה בן אדם אומר... בן אדם אומר כל דבר שקורה לי, בן אדם אומר כל דבר שקורה לי, נגיד שזה טוב. בן אדם אומר כל דבר שקורה לי, נגיד שזה טוב. מה יקרה לו בסוף? הוא יגיד משעמם לי. כי הוא יודע שהוא באחד. אז יש לו, אז חסר לו את הנפרדות. בן אדם שאומר כל יום אני עושה חשיבה חיובית, חשיבה חיובית. אם הוא יצליח להגיע למצב שהכל יראה לו טוב, גם משעמם לו. כי זה נראה לו טוב, כאילו הוא חושב שזה טוב. זאת אומרת שמה חסר לו? אתה לחשוב שזה רע. הנפרדות חסרה לו. נכון. זה אחדות שקרית. הוא הכל טוב, הכל טוב, הכל אהבה, נכון. אבל אז הוא נופל משם. נכון. אבל אני, שאני אומר אחדות, אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על מצב, ולכן זה גם לא יעזור שבן אדם מגיע לעצמו, אני אגיד שהכל אחד, כי זה יהיה חסך את ההיפוך. אני מדבר על מצב שאתה מתבונן עם השכל, ואז פתאום אתה כאילו נשאב, כמו חור שחור, אתה נשאב לתוך זה ואתה נעלם. כאילו זה שאב אותך פנימה. נגיד שאתה רוצה להיעלם, ויש פה חור שחור. טוב, אם אתה תעמוד פה, אתה לא תעלם. אבל אם אתה תתקרב למקום מסוים, עוד יהיה לך מאבק שאתה עוד כאילו יכול לחזור, אבל יש לך כאילו את המילימטר הזה, שאם כאילו נשארת שם עוד שנייה, זה כבר לא אני בחרתי להיכנס לשם, זה כבר נשארתי לשם. עכשיו, אז בוא נניח שבן אדם משתמש בשכל שלו עד לקצה מסוים, שהוא נשאב לאחדות. עכשיו, לא שייך להגיד משעמם לו. אין, נגמר. איך הוא חוזר? אין כלום. אז זה נכון, כי זה משעמם, רק... אם הוא נשאר עד הסוף... הוא לא קיים. הוא לא קיים. לא קיים. אז זאת אומרת... אנחנו נתפקד. שנייה, אם אני מבין... שנייה, הוא לא מתקיים בכלל, הוא כאילו הולך לישון... תקשיב, אתה מכיר, יש בסרט אירייזר שהוא אומר לו, חייך, נמחקת. אני מסביר לך, מוחקים אותך, עושים איקס, לוקחים אותך, מוחקים. תחשוב שזו תמונה, אנחנו מחפשים את התמונה שלך, כל מקום שאתה מפיע, אנחנו מוחקים. מה זה אנחנו מתפקד? הוא לא קיים, זהו, נגמר. אם אני מגיע לזה, נגיד עכשיו, תוך כדי זה שאני פה. אם אתה מגיע לזה, אז אתה עדיין קיים. יש פה שאלה. מי שהגיע, נעלם. רגע, שנייה. הגוף גם נעלם. כל שאלה היא חשובה. אתה לא מעניין עליי שהיא חשובה. כל שאלה היא חשובה. חכה, אתה מבין, סבלם. לא מעניין אותך, אתה לא... אני רוצה לחדד שבן אדם אומר, אם אני אעלם, איך אני אחזור? או אם הוא נעלם, איך הוא חזר? הניסוח לא נכון. זאת אומרת, חזר, או נגיד, למה הוא רצה לחזור? מי אמר, הוא לא רצה לחזור. מי חזר, איך זה יפה. אבל זה אותו שאלה בסיסית, איך נוצר יש מאין. אם הכל אחד, איך יכול להיות שיש בשביל? אם זה וזה באותו מקום, איך זה בשביל מקומות שונים? אני מצטרך להבין, כשאתה שמעת, אני מבחר, כשאתה חוזר. גם אני עולה, זה כמו זה כמו בסרט עם פרמי. פרמי אחד נבחר, ויש עוד פרמי, שלא קשור לכל אחד הזה. לא, אבל אם מחקו אותך, אז הם מוחקים אותך מכל הפרמים. אז איך אתה חוזר? רגע, אני רוצ כשמוחקים אותך, או כשאתה נמחק, זה לא רק שנמחק מפריים, אתה נמחק מכל הפריימים. אבל לא רק שנמחקת מכל הפריימים, אלא אפילו מחקו את האופציה שתהיה קיים. זה הגיוני, אבל... רגע, כן. אבל אם אתה
למה? אבל אם אתה אומר... תשען זה, יכול. תגיד לא, אני חוק שימור האנרגיה, לא, זה לא נפסתי בגוח, מה אני אעזור? נכון, אתה הופך, אתה נכון, אתה נשאר קיים ככלום. זה כמו, זה עושים לי גם סרט שכאילו שאתה חוזה בזמן, אם אתה רוג את האב, אז כאילו אתה לא קיים כאילו בשער הזה. נכון, ואז הוא כאילו מתחיל פתאום להימחק. כן, נכון, נכון. אבל אני רוצה להגיד משהו, נכון, יפה. כי אם, כמו נגיד בסרט בחזרה לעתיד, אז שמה נגיד, למרות, כן, הוא פתאום מסתכל על התמונה, וכשההורים שלו לא הולכים להתחתן, אז פתאום הוא רואה שאח שלו נתחל, אח שלו שנולד אחריו, לפניו, לא זוכר, צריך להיות בשכל של זה. אבל מה זה בעצם אומר? שכאילו כשמחקו לך את ההורים, בעצם גם נמחקה אופציה שאתה תהיה קיים. בעולם מסתדר בלעדיך. מה? בעולם מסתדר בלעדיך. כן, זה אותו סיפור רק בלעדיך. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שבאחדות, לא רק שאתה נמחק, גם נמחק את האופציה שתהיה קיים. אז אם תשאלו, אם אין אפילו אופציה שאני אהיה קיים, אז איך חזרתי להיות קיים? זה כמו לשאול, אם באחדות אין אפילו אופציה שיהיה פה יד, איך יש פה יד? אני חושב, כאילו, אני לא מצליח, תודה פעם. רגע. אז את שאלת שאלה, מה הבנת? כאילו, את שאלת את השאלה על האחדות, אמרת, אז אם הוא יבין שזה אחד, אז איך הוא יחזור? אז אין תשובה. נכון, זה לא הגיוני, נכון, וזה לא הגיוני. מצד האחדות אין תשובה. אבל הוא לא נעלם. אתה רואה שמי שנעלם לגמרי וחזר לפה, אז הוא מבין את היש מעין. להיעלם לגמרי, רגע, להיעלם לגמרי, אני אסביר לכם מה התשובה. אתה לא נעלם באמת, זה כאילו, זה מילים. באמת, באמת. אתה נעלם באמת? באמת, באמת. זה כמו אומר, יש בעין, ואתה חייב להיות גם זה וגם זה, ואז קורה משהו. אתה נהיה את התשובה הנכונה, תן לי להסביר. בסדר, גם הוא אומר דבר נכון, אני אסביר. הוא בעצם אומר, למרות שזה נעלם, אבל זה לא לגמרי. הוא כאילו, כמעט... מה שקיים כנראה... הוא בא להגיד שיש ואין זה, רק אם יש ואין זה אחד, רק אז אתה לא יכול להעלם לגמרי. רק אם יש ואין זה אחד, רק אז אתה לא יכול להעלם לגמרי. מהצד שיש ואין זה הפכים, אם אתה אין, נעלמת. מהצד שיש ואין זה אחד, גם אם אתה אין, אתה נשארת קיים. אני מתייש את הנשאר. נכון, בסדר. גם מתייש את אם הוא באחדות, את שואלת, אם הוא באחדות, איך הוא חזר, נכון? אני אסביר את העניין, מאוד פשוט. זה כמו לשאול איך נוצר יש מהן. כשהפרספקטיבה של האחדות, היא אומרת שאין הבדל בכלל בין יש לאין. עכשיו, אם היית משוכנעת שאין הבדל בין יש לאין, אז גם לא הייתה את השאלה איך הוא חזר. זה השאלה. אתה גם את השאלה איך הוא חזר. נעלם. לא הייתי אומר, אנחנו לא נעלם, כי אין הבדל בין יש לאין, נגמר השאלה, לא אומר, אנחנו לא נעלם, בסוף זה לא עוד פעם צורה. כולה הוא תמיד נעלם, כולה אף פעם לא היה קיים. כשאתה אומר, הוא אף פעם לא נעלם, אני יכול להגיד, הוא גם אף פעם לא היה קיים. אני בא להגיד, בסוף, אחרי שאתה נעלם, אתה בעצם עובר לאין שכל. וכשאתה חוזר לפה, אתה מתחיל להתייחס בצורה מכובדת לאין שכל, ואז שקופצת לך שאלה שאין לה תשובה, אתה מבין, רגע, אבל זה לא באמת שאלה, כי מצד אין שכל, אין שאלה. טוב, את הנושא הזה, לגבי הכאבים, מה את הבנת? כשאני אשאל, למה אני לא רוצה את הכאב? ואם לא תמצאי תשובה ותגידי לא רוצה, מה יעשו? יעשו יותר כואב. יותר כואב. אבל למה אני לא רוצה את זה? כי כשלא תהיה לך ברירה, כי מה בן אדם עושה שכואב לו? הוא אומר, בוא ננסה לפתור את זה. אם אין ברירה, ואתה עדיין רוצה לפתור את זה, את מה אתה צריך לפתור? את הרצון. אתה אומר, תראה, את הכאב אני לא מצליח לפתור, לפחות אולי ננסה לפתור את הרצון של הכאב.